ועכשיו נלמד עובדות החיים. בגיל 75 עוף החול המוכר כאסי דיין לא מפסיק להפתיע. אחרי שתפס מקום טוב ביציע של הקולנוע הישראלי ועורר פרובוקציות וזכה בפרסים, הוא מוציא DVD לילדים שנקרא עובדות החיים. נקודה. מה אני? ארנב? אני בכלל חשבתי לקרוא לזה עובדות המתים. אבל יש בעיה עם זכויות היוצרים. לא ברור מה הביא את דיין לבצע את פניית הפרסה המקצועית הזאת, אבל אין ספק שאחד היוצרים היותר חדים שקמו פה מבקש לחלוק את התובנות העמוקות שלו עם הדור הצעיר. אני לא יכול לישון בלילה, מרוב זה שאני לא מבין איך הילדים לא יודעים את האבסורד הקיומי שלהם. תן לי את זה. מי אוהב את מיקי מאוס? אני! אתם ידעתם שהוא בכלל בדיכאון, שהוא במצב לא טוב? אז איזה מסר חשוב לך להעביר? חשוב לי להעביר מסר על המשמעות שאנחנו בעצם נזרקנו לעולם בלי שביקשו מאיתנו, אנחנו נזרקים מהעולם בלי שיבקשו מאיתנו. אני הולך דיין. יפה מאוד. פסימיות. כל הלב. אני אוהב לחשוב על זה בכלל כלכלתת שתכין את הדור הבא לחיים. מה? לא, לך מפה, לא עכשיו. ילדים שלנו זה ילדי ישראל, באמת, השם יקום דמם. מישהו יודע איזה חג היום? נורא אוהבים את השואה בארץ. היה לי נורא חשוב לדבר על יום הזיכרון לשואה, אבל את הגבורה לא היה לי כוח להכניס. קטר קיטור תשוש, קטר קיטור ישן, עמד בתחנה והעלה עשן. רגע, עכשיו מה? מי יעלה עשן? אני מעלה עשן, סליחה. וציף ציף צף וזה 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 וזה. אני לא יודע, אני מרגיש שזאת שליחות, ממש שליחות. ילד, תיקח ריטלין פעמיים ביום של 30 מיליגרם ותשתדל להסניף אותו, כי אתה פשוט ילד היסטרי. הרוב חוקי. יש פה כדורים שיספיקו לכולם ובזמן, וזה יעביר אתכם ממצב אחד למצב שני. למרות שהוא אפיקורס ואתאיסט מובהק, דיין לא חוסך גם בציטוטים מהמקורות. שכמו שאמר קהלת, הבל הבלים הכל האבל. זאת אומרת, הכל כלום. אתם כמובן רושמים את הכל, כן? טוב, אני כבר חוזר, בינתיים תמשיך עם התוכנית. למה זה אמא? למה כוחות הדמעות בעצמה? למרות שאני חושב, כמו שאמרתי כבר, אין תוכנית חיים נקודה. רגע, שטופ! בעצמה